אנחנו ממשיכים אל קונדיטוריה קטנה בראש פינה, שהריחות שיוצאים ממנה מושכים אליה אנשים מכל הסביבה. מסתבר שאפשר להוציא את הצרפתייה מארץ הקרואסון, אבל אי אפשר להוציא את ארץ הקרואסון ממנה, למרות שהיא תראה לכם מקומית לחלוטין. ליאת לוי כהן כתבתנו עם סיפור אהבה דביק. זה הוא ממש עיקר בשביל זה. הוא לא עיקר להכל, אבל זה, או, זה יפה דביק. יפה. הקשר, נכון? טוב, תני לי רגע להרבה. לפני 24 שנים ויתרה ביאטריס אדלר על חיים זוהרים בעיר האורות פריז לטובת מי שהיא קוראת העיקר שלי מראש פינה. הייתי מורה נא לזו בפריז, העבודה שלי, שהייתי משפטנית. פה בראש פינה אני מאושרת, אני מאוד מאושרת, אני ראש פינאית. עם העברית הלוקלת והמבטא הצרפתי החינני, לא ציפתה ביאטריס לעבוד כאן כשופטת, גם לא כעורכת דין, והעדיפה להחליף את המקצוע המעונב בעולם הקונדיטוריה. אוליב אויל, אוליב, משהו מפרובנס. ביאטריס עושה קונדיטוריה צרפתית, מה שהצרפתים קוראים פטיסרי. זה עולם אחר לגמרי, עם טעמים הרבה יותר מורכבים ועדינים. צריך לטעום, אי אפשר להסביר. זה טרטטה, זה הרנה לטרטטה, זה אני צריכה קודם כל לבשל את התפוחים. זה טרט לימון, זה מפרובנס, זה נרשם מפרובנס. אני עושה טרט עם פטל אדום ושטרויזל, סיגנות שטרויזל. ביאטריס מתייחסת אל האפייה כאל מתמטיקה. הכל נשקל ונמדד בקפדנות, יד המקרה לא מבקרת כאן. באפייה, מה ששמת, אם לא שמת מדויק, נכנס לתנור, זה מה שתקבלי. אין תיקונים בדרך. ולכן זה מוכרח להיות מדויק, ולכן שנינו עובדים עם משקלים דיגיטליים של גרם-גרם. דוב, יד ימינה של ביאטריס, גאה מאוד במעשה ידיה של הקונדיטורית הצרפתייה, ולא כועס גם כשאומרים לו ברחוב. אולי, אוי, אתה מוכר לי, אתה לא בעלה של ביאטריס. מבינה? אני שנולדתי פה, דור שלישי, מזהים אותי לפי זה שאני בעלה של ביאטריס. אז זה מראה את ההשתלבות.